אנחנו כאן מול הבית של בנט, ואני שואלת את עצמי כמה פעמים עוד אנחנו נצטרך לעמוד פה עד שהוא יפנה לנו זמן ביומן שלו. אנחנו מופרטים, אז עושים עלינו מכרז, וכדי לזכות במכרז צריך להציע סכום כסף נמוך, ואז פוגעים בנו ובזכויות שלנו, כי אנחנו סוג ב'. ברגע שאתה מופרט, אתה הופך להיות סוג ב', פשוט סוג ב', בהכל. אין רצף תעסוקתי, אין ביטחון תעסוקתי. מדובר על מורות שבעצם כל קיץ מפוטרות. זו דרישה שלנו, שאנחנו קודם כל תהיינו העסקה ישירה של משרד החינוך, ושאנחנו, התנאים שלנו יושבו לכל תנאים של מורה ומורות משרד החינוך, בלי כל הקיצוצים האפשריים והתנאים שלנו, שמי שרוצה לעקוב אחריהם, באמת תנאים גרועים, כדי שנוכל להחזיק במערכת החינוך כמורות מן המניין לכל דבר, ולתת את החינוך הכי טוב לילדים שאנחנו רוצים שהם יקבלו. המורים שלי כאילו חשובים לי. אני מרגישה שמצד אחד משקיעים המון מאמצים, כאילו, והרבה יותר אנרגיות משמשקיעים בבתי ספר רגילים, בתיכונים, וכאילו מצד שני הן לא מקבלות כאילו תמורה ראויה לדבר הזה, והם מנצלים אותן.